בבית שמש ובירושלים ממשיכה להתפשט, ילדים מגיעים בסכנת חיים, והתחלואה של החצבת מטרידה את הרופאים באזור, למרות ניסיונות להשפיע על ההורים ולגרום להם לחסן את הילדים שלהם ולחסל אותם. לא פעם נתקלים בהתנגדות, אוי ואבוי, נתקלים בהתנגדות, מעניין למה הם נתקלים בהתנגדות, וואי וואי וואי. למה שיתקלו בהתנגדות? הרי הרופאים מאוד מאוד בריאים לנו, מאוד מאוד חשובים לנו, הם כל כך דואגים לנו, מערכת הבריאות נורא דואגת לנו. אז ההורים, אתם, נו, הורים, אתם, נו, באמת. יש עלייה במספר הילדים שמגיעים למצב קשה שדורש אשפוז. רופא מחוזי, אני חושש שזה רק עניין של ימים בודדים, עד שנראה יותר ילדים בחדרי מיון, ובטיפול נמרץ, רוצו להתחסן. רוצו מהר להתחסן, אוי ואבוי. הוא נביא. מאוד נביא אפילו. אז חברים, אם אתם הולכים לחסן את הילדים שלכם, עם כל מיני כספית, אלומיניום, כל מיני שאריות של עוברים למיניהם, כל מיני חומרים כימיים איומים שנכנסים לגוף, כל מיני שאריות של חיות, כל מיני, אני קורא לזה הגדרה של המחשושה. אז קחו בחשבון שהאוטיזם זה דבר, האוטיזם בעלייה בצורה מטורפת, בעלייה פסיכית, ואף אחד לא עוצר את האוטיזם משום מה. האוטיזם ממשיך. וזה לא ייגמר בטוב. זה לא נגמר בטוב. אני מאוד מאוד ממליץ להתחיל לחקור שוב פעם, להתחיל לבדוק מה אתם רוצים לעשות הלאה עם הילדים שלכם, אם אתם רוצים אותם בריאים או לא. אוטיזם בר טיפול ברפואה יפנית, נורא קשה לטפל באוטיזם. הורים שלא משוכנעים, ילדים שלא נותנים לגעת בהם. וואי, אוטיזם זה סרט רע. כי הילד, לפעמים צריך לתפוס אותו שהוא לא ישתולל, כי הוא אוטיסט. ולפעמים זה מגיע למצבים לא נעימים. ואם הילד לא אוטיסט, והרמה של משתולל ומפרק את הקליניקה, ואפשר לטפל בו, אז טיפול 2, 3, האבא, אמא, יאללה, עזוב, לא הולך, בוא נמשיך נחפש משהו אחר. לא מבינים כמה אוטיזם קשה לטיפול. אוטיזם בקהילה האתיופית, ברור שגם כן. כי אני רואה מלא אנשים שהולכים לחסן את הילדים שלהם מהעדה האתיופית. חבר'ה, אתם גם כן איבדתם את הדרך. וחבל. אתם צריכים להבין שאוטיזם זה עודף מתחות במוח. סתימה של המוח מעודף מתחות במוח. ומי שרוצה לטפל באוטיזם צריך לקחת בחשבון לחכות מינימום חצי שנה למשהו שיקרה. מינימום חצי שנה. אתם מבינים את הבעיה? אז אנשים לא חושבים על זה. וואו, למה כל כך הרבה?
מה, אתה השתגעת, אתה נורמלי, כמה זמן צריך לחכות? לא, יש לך כל החיים עם התינוק הזה עכשיו שחיסנו אותו, מסכן שהוא אוטיסט. אז עכשיו אתה מחשב לי חצי שנה, כאלה, וכן, וההורים מחשבים, לפי כיס, לפי כל מיני דברים. כן, יש מלא ילדים שפיתחו אוטיזם במשך הזמן פתאום. שיעול יבש לאחר צינון. תה מנטה יכול להיות טוב. תנסה מיסטר פרימן. טוב, בואו נמשיך הלאה. ג'ינג'ר לימון, לא, תלוי. ג'ינג'ר ולימון זה, במיוחד הג'ינג'ר לשיעול יבש, ממש לא. ג'ינג'ר זה צמח מחמם, ממש לא נכון. לגבי חיסוני קורונה, אם אפשר לתבוע, את מי? לתבוע את מי? הרופאים הם מהפרי מייסונס, הבתי משפט של הפרי מייסונס, הממשלה של הפרי מייסונס, ואתה יכול רק לתבוע, אתה יכול לדפוק את הראש בקיר, זהו. זה מה שנשאר לעשות. זה מה שנשאר. מאיזה גיל יכולים להיפטר מאוטיזם? וואו. אם הילד בגיל 6 ומעלה יכול לשכב בשקט בלי לזוז, זה ייקח בערך איזה חצי שנה, וזה אפשרי לגמרי. למה הכריחו לעשות? כי לפני 5 שנים גרת בגרמניה הנאצית פתאום לאיזה שנה. שנה, שנתיים. לא זוכר אפילו כמה זמן. אני נהניתי, היה מה זה צחוקים. לא הלכתי לאף מקום, נשארתי בבית, הלכתי לטבע, לקחתי את הילדים לטבע. היה פשוט מדהים, היה זמן סוף הדרך. רק פחדנו מהמשטרות, כל פעם שמשטרות הגיעו, היינו מתחברים בשיחים וכל מיני כאלה שלא ימצאו אותנו. זה היה בזמן הקורונה, וואו. אנשים קיבלו כנסות על זה שיצאו מהבתים. היה כיף, היה גרמניה הנאצית. נשאר גרמניה הנאצית, אבל עכשיו זה במסווה. אנחנו עדיין בגרמניה הנאצית, אבל במסווה. באיזה גיל אפשר לטעת אוטיזם? מי שהתחסן יכול לדבר איתי בפרטי, אני יכול לעזור. באיזה גיל אפשר לדעת אוטיזם? אפשר לדעת מיד אוטיזם, זה לא בעיה בכלל. אם בעבודה היו עושים לי את המוות בגלל שלא עשיתי חיסון, הייתי מפטר את הבעל בית. כן. טוב, בואו, רציתי גם לדבר על זה. על 15% יותר מאומתים, הקורונה מתגברת, כל מה שחשוב לדעת זה היום. כן? תסתכלו, 1/9, מספר החולים עולה בחודש האחרון, ולפי המומחי, זן הקורונה, לפי מומחה, לא אומרים לכם אפילו את השם של המומחה, מי זה המומחה? אני רוצה לדעת שם, אני רוצה לדעת מי הוא, להכיר אותו, להגיד לו תודה רבה לך שאתה דואג לנו כל כך. אז זן הקורונה הנוכחי אומנם גורם לאותם תסמינים מוכרים ומטרידים, אך גם לתסמין אחד שלא הכרנו עד כה. למי כדאי לשקול להתחסן? מי רוצה להתחסן? אני. הרב פייזר. או הציונים.
כן. משעשע לנו בקיצור. הבדיחות לא נגמרות להם, משום מה. הם תמיד, ומשום מה כאן לא רשום ציבור, אני לא יודע למה. אני פספסתי איזה משהו עם ציבור? רגע, לא, הם לא רשמו ציבור, אתם יודעים? תראו, לא רשמו ציבור. אתם יודעים, זה מאוד מאוד מעניין שלא רשמו ציבור, אתם יודעים למה? אמרו שאת מסכנת את המחוסנים. אז למה הם הלכו להתחסן? טוב, אז שימו לב, יש כאן משהו מעניין חדש. הם לא קוראים לכם ציבור יותר. אתם שמים לב? מעניין, נכון? כנראה שבכל זאת השגנו את מה שרצינו. כנראה שיש כבר מלא אנשים שמבינים שאסור להתחסן, יש כבר מלא אנשים שיודעים, כבר הבינו עניין, ואתם כבר לא צי של בורים יותר. רגע, אתם כבר מבינים עניין, אתם כבר שואלים שאלות, אתם לא הולכים להתחסן יותר. איזה יופי, רגע, אז כבר לא קוראים להם ציבור, עכשיו בואו רק נפחיד אותם. ננסה להפחיד אותם בכוח. כנראה שכבר לא הולך יותר מדי. מה, צריך לקרוא להם ציבור? לא, כבר אי אפשר לקרוא להם ציבור, הם כבר יודעים, אוי, איזה בסה. נכון? איזה כיף. שכבר לא קוראים לכם ציבור. עלינו דרגה. מה הם הזריקות שעושים למדינות עולם שלישי? לא לעשות בשום אופן. זריקות של הרזיה או זמפיק וכל מיני, אני מדבר על זה הרבה, לא לגעת בזה. מי שרוצה להתעסק עם הרזיה, צריך להתעסק קודם כל עם המעיים שלו, עם הקיבה. צריך לראות מה לא בסדר ולטפל בזה דרך איברים פנימיים. ברפואה יפנית אני עושה את זה כל הזמן. כן, מיסטר פרימן, יש מלא הורים שכבר שואלים שאלות, שואלים אותי המון. מתקשרים, וואטסאפים, כל מיני כאלה, איתי לחסן, לא לחסן. ואני אומר להם לא, אני אומר להם פשוט לא. והם לא מחסנים. אז אנחנו בסדר, אנחנו כבר עם אנשים פחות בורים, וסימן טוב. סימן טוב למזל טוב. ראיתי את זה לפני כמה ימים.